בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה, פרשת השבוע, בישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל, ולישראל עמו, כי הוציא אשר אדוני את ישראל ממצרים. כולם יודעים מה שרבותינו דרשו ורש"י מביא גם כן, וישמע יתרו, רק הוא שמע, רק יתרו שמע. בקריאת ים סוף אמרו רבותינו שהיה קריאת ים סוף ונקראו המים מכל הניסים שהיה שם, וכל מימות שבעולם נקראו. פירוש, זה לא היה רק בים סוף, הנס הנורא הזה של קריאת ים סוף נודע בכל העולם כולו. כל איפה שהיה מקור מים, נבקעו המים, כמו שהביא רש"י במדרש וכו'. אז מה זה וישמע יתרו? וכי הוא שמע, רק הוא. שמעו עמי מרגזון, חיל אחז יושבי פלשת, נמוגו כל יושבי, כולם נמסו. רחב, כשמדברת עם המרגלים ששלח יהושע, מה היא אומרת? שמענו, כולנו שמענו. כולנו שמענו את כל מה שקרה, רק יתרו שמע, שמענו, כי הוא ביש השם וכולי וכולי. נמסו, לא קמה רוח באיש, כך היא אומרת. אז מה זה וישמע יתרו? רבותינו עמדו בשאלה הזו, וכמו שרש"י מביא, וישמע יתרו, מה שמועה שמע בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. טוב, כבר דיברנו. קריאת ים סוף, כולם שמעו, מלחמת עמלק גם כן. ולזכור מה שרבנו הרמב"ן זצ"ל כותב על העזות ועל הרשע ועל הפשע של עמלק. מה? לא רק שהוא בא להילחם עם השם, ואיך יכול להילחם עם השם? הסברנו, כמו שרש"י לאל אומר בפרשה שעברה, תהרוס קמך, כך כתוב בשירת הים. מה זה תהרוס קמך? וכי יכול מישהו לקום על בורא עולם? תהרוס קמך? מישהו בנבראים יכול להילחם עם חי העולמים השתבשנו? אז מה זה תהרוס קמך? וברוב גאונך תהרוס קמך, תשלח העונך יכול למקקש. אלא אומר רש"י, רש"י מביא בחומש, בפירוש שלו, אומר, מה זה תהרוס קמך? תמיד אתה הורס קמך. מי זה? הקמים נגדך. שאלנו, מישהו יכול לקום נגד בורא עולם השתבח שמו? ומי הם הקמים כנגדו? אלו הקמים על ישראל. כאן מונח הכל. כי אמרו הקדמונים רבותינו, אין מלך בלא עם. הסברנו את זה. מלך, פירושו של דבר, שיש עם שהם יודעים שהם עבדיו והם צריכים לעשות את רצונו. זה נקרא עבד, כמו שיש אדון ויש לו עבד, הוא יודע שהוא אדונו והוא צריך לשמוע בקולו, לכל אשר יאמר צריך לשמוע בקולו. מלך, יש עם שקיבל את מלכותו, עול מלכותו עליו, והוא מציית ושומע לכל הפקודות של המלך. אבל, לו יצויר שתוכל לקחת את העם מהמלך, ביטלו את העם, אין עם, השמידו אותו חלילה, על מה הוא מולך? בטלה מלכותו. בטלה מלכותו. זה הרשע. תהרוס קמך, כשהמלחמה נגד כלל ישראל היא לא רק מלחמה עם ישראל, יש כאן בעיטה במלכו של עולם השתבח שמו, הם רוצים להילחם איתו אבל לא יכולים, אז מה אומרים? תהרוס קמך. אומר רש"י, מי הם הקמים כנגדו? אלו הקמים על ישראל. וכך אומר דוד המלך, כי הנה אויביך יהמיון ומה יעמיה, מה התכנונים, מה הדיבורים, מה המחשבות, על עמך יערימו סוד. הארכנו בזה בשיעור בשבת. אומר הרמב"ן, חוץ מזה, יש עוד רשע ופשע במלחמת עמלק, מה שקראנו פרשה שעברה, הרי לבוא ונתבונן. מה היה? עם ישראל היה שנים על שנים במצרים, בשעבוד נורא, שעבוד אכזרי, מה שאין הפה יכול לתאר. מה שאין יכול לתאר, את גודל הרשע והאכזריות שהיה במצרים של פרעה וכולי. טוב,
גאל אותנו חי עולמים ברוב חסדיו ורוב רחמיו, הוציא אותנו ממצרים. נו, אז מה היה צריך לעשות עמלק? עמלק היה צריך לבוא ולשמוח שיצאו מהמשפחה שלו מהשעבוד הנורא. מה פירוש? הרי לא לשכוח, אנחנו בני ישראל, בני יעקב, בן יצחק, בן אברהם, כן? עמלק הוא הבן של מי? בן ממזר, אני לא יודע, תחליטו אתם, של עשיו, ועשיו הבן של יצחק, הבן של יעקב, דהיינו, משפחה אנחנו. אז הנה, ראית המשפחה שלך, היו משובדים, באכזריות, ברציחות נוראות, שחיתות וכו' וכו', יצאו, טוב, תבוא, תעודד, תשמח, לא, אני אלחם איתכם. אומר הרמב"ן, זה הרוע והרשע והעזות, במקום שתבוא, משפחה אנחנו, אל תשכח. ואתה יוצא איתנו לקראתנו מלחמה, עם שבור ורצוץ, במשועבד במאות בשנים שהיו שם, 210 שנים, ככה, זה הקבלת פנים, מחות תמחה את זכר עמלק, לא תשכח. המלחמה שלו, מלחמה כפולה, מלחמה נגד הבורא, מלחמה נגד ישראל. קיבל את עונשו, ויחלוש יהושע, מלמד שהיה חותך ראשי גיבוריו, כי המלחמה עדיין נמשכת, יחסלו אותו בסוף, לא יישאר זכר מעמלק, זה ברור. על כל פנים, אז זה יתרו שמע, הוא הבין מה כתוב פה. הוא רואה את קריאת ים סוף, כל מימות שבעולם נקראו. הוא מבין, אז שואלים המפרשים, אז מה זה וישמע יתרו? וכי הוא היחידי בבריאה ששמע? כל העולם שמעו, מאוד ובעת כוש, כולם שמעו. אז מה? אלא הנקודה, ובא! מה שמועה שמע ובא? יש הרבה שומעים. הרבה, אבל אחר כך, אחרי ששמעו והתפעלו ורעדו וחיל אחז יושב פלשת ונמוגו, ואחר כך אומר, נו, תכין כוס תה, אתה מבין? תכין כוס קפה. אז פג כל ההתעוררות וכל הנמוגו ונשאר בשלו. אבל היה אחד ששמע, ואת השמיעה הזו שהוא שמע, הוא הפך למעשה, הוא לא יצא ידי חובה בשמיעה, בפחד, באימה, ביראה שנפלו על כולם. אמר, ככה, אז אני צריך לבוא. הרבה פעמים בורא עולם מדבר עם כל אחד, או באופן פרטי, או באופן כללי. שומעים, מתייראים, נמוגו. נו, מה יצא מזה? באנו, התקרבנו, חזרנו בתשובה, תיקנו מעשינו, או שאומרים, טוב, מן השמיים רחמו, ועולם כמנהגו נוהג. הוא בא, בא וזכה. בא וזכה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, כולם שמעו, כמו שאמרנו, הבאנו את הפסוקים כולם, אבל השאלה מה אתה עושה עם זה, אם אתה בא או שאתה נשאר כמו שהיה, אז כל השמיעה הזו מה יצא ממנה? כלום. הוא שמע ובא וזכה, כבוד גדול נתכבד אותו יתרו כמו שרש"י מביא, כשהוא בא, כולם יצאו לקראתו, משה יצא, אהרון יצא, 70 סנהדרין יצאו, מי רואה כל אלו יוצאים ולא יוצא? כבוד גדול נתכבד יתרו באותה שעה. אומר רש"י, כיוון שיצא משה, יצא אהרון. יצא אהרון, יצאו נדב ואביהו. יצאו נדב ואביהו, יצאו 70 סנהדרין, יצאו כולם. אם אני לא טועה, אפילו הביאו במדרש כמדומני, שגם אהרון הברית לקחו איתם, עד כדי כך. למען דאמר שהוא בא אחר מתן תורה. על כל פנים, פלאות, בא. בא וזכה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. מדבר באופן אישי ומדבר באופן כללי. ואנחנו צריכים להתבונן ולא לצאת ידי חובה רק בשמיעה גרדה. הנביא אומר בספר צפניה, פרק ג', הכרתי גויים, נשמו פינתם, רבתי חוצותם, מבלי עובר, צדו עריהם. התרקנו הערים שלהם, מעין יושב, אין שם יושבים, כן? אומר רש"י, הכרעתי גויים, הבאתי פורענות על אומות העולם, כדי שאנחנו נלמד ונתיירא. היום מדברים על מגפה, השם ישמור ויציל את עמו ישראל מכל דבר רע. לא לצאת ידי חובה בנמוגו, יראינו, ויצאנו ידי חובה. אומר הפסוק, וכך אומרת הגמרא במסכת יבמות שם, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. מה פירוש? ללמד, להורות לנו, ללמוד לקח ממה שבורא עולם מביא פורענות, פורענות עונש על אומות העולם.
זה לא סתם, זה לימוד, זה הדרכה. אמרו בדרך משל, לפעמים אבא רואה שהבן עשה מעשה אשר לא יעשה. מעשה מכוער, מעשה מגונה. האבא כועס, מה זה? הבן שלי ככה מתנהג? אז יכול לקחת מקל או משהו ונותן במיטה. למה נותן במיטה? לאיים, להפחיד. הוא לא מכה את הבן, הוא אוהב את הבן שלו, אבל זה מוסר השכל. אם הקדוש ברוך הוא מביא על פורענות, על אומות העולם, זה בשביל שאנחנו נתבונן, נתעורר, נלמד לקח. ונגיד, בסדר, שם, בסין, בהודו, מה זה מעניין אותי? אין דבר כזה. הכרעתי אומות, אומר הפסוק בצפניה, אומות שלמות נעלמו מן העולם. למה? אמרתי, תראי מוסר, תלמידי, חלילה, שלא יבוא עלינו חלילה, חס ושלום, חס ושלום. אז שאדם לא יהיה כמו זה, שמעו, נמוגו, לא קם הרוח באיש, טוב, מה עשית מזה? שום דבר, שום דבר. אחר כך מה קרה? כלום. הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. העניין של הסוטה, פעם שמעתי זה מרב שם שבדרון, בשם בעלי המוסר, עליו השלום, כך אמר הרב, זה נורא נוראות. העונש שלה, של אותה אישה שמביאים אותה לירושלים, מכניסים אותה לעזרה, ועושים את כל הסדר שכתוב פרשת נשוא במסכת סוטה, זה היום ונורא. ואם קלקלה, אוי ואבוי. על המקום! רואים מה זה עונש בורא עולם. פחד פחדים, לא רוצה לתאר בלילה איך היא נראית, שגידיה שפניה מוריקות, וירחה נופלת, וגידיה מתנפחים, די, די. אתה מבין? אדם רואה דבר כזה, כולו מזועזע. כולו מזועזע, הנה אני רואה איך, בעין אני רואה, לא מספרים לי, אני בעיניים שלי רואה. איך בורא עולם מעניש מי שעובר על רצונו. מי שלא שמע בקולו, איך נענש. פה רואים את זה בעליל, משפט השם נורא. טוב, אז מה כתוב? יזיר עצמו מן היין. טוב, למה אני צריך להזיר עצמי מן היין? הרי שראיתי דבר כזה מבהיל, מחריד, שאדם רואה עונש השם לאלתר על המקום. אז די, יש לך לקח גדול מזה? אתה רואה עונש של בורא עולם? אמר רב שלם, כן, הוא יבוא הביתה, וביום הראשון יהיה באמת מבוהל, וביום השני פחות מבוהל, ביום שלישי יגידו, תכינו סעודה, אני רעב, אתה מבין? נמוגו, כן, אבל אף אחד לא בא. אם לא יתרגמו את זה למעשה, יזיר עצמו מן היין, שיהיה באמת בקדושה. אז בהתחלה ירעד, ביום השני יפחד, אבל אחר כך זה נמוגו, נמס הכל. אחד שמע, והבין, ובא, וזכה. לכן צריכים אנחנו לדעת, אם חלילה יש פורענות באה לעולם, זה לעורר אותנו. כמו שאמר הנביא שקראתי, חרד דיכויים, נשם ופינתם, הכל נחרב, ריק, אין עובר, אין יוצא, ריק, הרחוב ריק. למה? כדי שאתם תלמדו מוסר, תתייראו מפניי. ראיתי בספר אור יחזקאל, כבר הזכרנו את זה בשנים שעברו, של המשגיח זצ"ל, יש לו ספר, שבעה חלקים הספר שלו, יש שם דברים נפלאים, דברים נפלאים ביותר. יש שם חלק על מידות. בחלק הזה הוא מביא סיפור. אומר שלפני, לא יודע, 80-100 שנה, אולי יותר, אני לא זוכר, היה רעידת אדמה נוראה ביפן. יפן, קצה המזרח. וקרה מה שקרה, ונהרגו שם אלפים ורבבות גויים. ורבנו החפץ חיים, שישב בליטה, בליטה, ברדין, רוסיה, רחוק מיפן אלפי קילומטרים, ישב ועשה שיעור דרשה בישיבה על הדבר הזה. טוב, מה אכפת לנו? אומות העולם, כמר מדלי וכשחה כמו אוזניים נחשבו, כמו שאנחנו אומרים כל בוקר, הסברנו את זה בשבת. כמו מר מדלי, אדם יש לו דלי מלא מים, שפך את כל המים. מה נשאר בדלי? איזה טיפות בודדות. זה נקרא מר, מר בלשון התורה, פירושו מים, טיפת מים. נו, כמה זה שווה? אפס, אפס. שחק מוזניים, אדם שיש לו מוזניים, שני כפות המוזניים. ובמשך הזמן מצטבר איזה אבק על כפות המוזניים. אתה יכול לראות ביד שיש שם אבק. כמה זה שווה? תן לך איזה מתנה, תודה רבה, אני צריך את זה. אתה מבין? אז אומר הבורא יתברך שאומות העולם אצלו ביחס כמו מה? כמר מדלי, כשחק מוזניים נשבו. למה? כי בית ישראל, בניו, זה בניו אהוביו, זה מה שאכפת לו, שאר אומות העולם כלום. היה רעידת אדמה, וככה מתו שם אלפים וכו'. רבנו החפץ חיים זצ"ל אומר, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. יש כאן מוסר לנו ללמוד. זה לא סתם בא. לנו, אנחנו צריכים לראות מה רוצה בורא עולם פה, מה הוא מדבר איתנו. זה שיחה איתנו.
העניש אותו, הוא נתן את המקל על המיטה. אבל זה מוסר לנו, מה רוצים פה? עשה שיחה שלמה, דרשה שלמה על זה, נכון, זה אומות העולם. כמר מדלי וכו', אבל תלמדי לקח, תלמדי מוסר, מה? אין פורענות בא לעולם, מה? בשביל ישראל, שאנחנו נתעורר, שאנחנו נתקן מעשינו, שאנחנו נבוא יותר לתורה, יותר נקיים מצוות ויותר נקיים גמילות חסדים וכיוצא בזה. כל אחד לעצמו מכיר את עצמו, יודע מה יש לו לשפר, מה יש לו לתקן. אבל להגיד, מה אכפת לי, זה שם במזרח הרחוק, מה מעניין אותי? לא. ומי שבא, הוא זוכה. כולם שמעו, נמוגו, נמסו. ומה עשו? נשארו, נשארו גויים, נשארו כלום. מה שמועה שמע, הוא בא, הדגש על בא. וזכה, מי רואה כל אלה יוצאים ולא יוצא? יתרו, מה היה יתרו? וזה עצמו גם כן מוסר השכל, בעלי המוסר מדברים על זה הרבה. מה היה יתרו? מה היה תחילתו? מה היה עניינו? מה היה? כומר לעבודה זרה, רחמנא ליצלן. לא, אומר המדרש במכילתא וכו', לא היה עבודה זרה שבעולם שלא עבד אותה. אתה יודע מה זה? כל הסוגים, כל המינים, הכל מכל כל. כלומר, איך שאנחנו מבינים, איזה מין אדם בשפל המדרגה, עבודה זרה כזו, עבודה זרה כזו. נו, אז מה, כלום תקנה יש לו? אחד כזה שירד לידיעותה התחתונה, כומר לעבודה זרה, והוא עובד את כל הסוגים של עבודה זרה, לכאורה עבוד, גמרנו. ובסוף מה זכה? יתר פרשה בתורה. אתה מבין מה הפירוש? אתה מבין שכל דיבור שלו נהיה פסוק בחומש? הוא מדבר, הוא מדבר איתו. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך, ואשתך ושני בניה עמך. דוגמה אני אומר, אמר פסוק, נהיה, אמר דיבור, נהיה פסוק בחומש. אפשר לדלג על זה? אפשר למחוק את זה? חס ושלום. אם יהיה חסר קצה אות בפסוק הזה, ספר תורה פסול. הדיבור שלו נתהפך להיות תורה, עוד יותר גם כן פרשה. הוא אמר לו למשה, איך אתה עושה כך? נבול תיבול. אתה יכול לעמוד מהבוקר עד הערב? יהיה מי שיהיה. העניין הזה לטפל בציבור, לטפל בציבור זה אי אפשר. אתה צריך את הזמן לעצמך, תמנה שרי עשרות, שרי מאות וכו' וכו'. כמו שכתוב בהמשך הפרשה. הדיבורים שלו נהיו חומש, תבין מאיפה, מה? זה? שעבד עבודה זרה, שלא הניח עבודה זרה שבעולם, איך זה? ללמדנו שלכל יש תיקון, ולכל יש הסליחה, ויש מחילה, ויש כפרה, ויכול להתהפך מקצה לקצה, מקצה לקצה. לא נגיד, טוב, תראה, זה פלוני, אתה יודע מה העבר שלו היה? כך עשה וכך עשה וכך עשה, עבודה עבודה זרה, וקום על עבודה זרה, וכו' וכו'. הכל בר תיקון, זה מוסר השכל נורא. לכולנו, על כל פנים, זה מה שראינו. בא, הוא שמע, הוא ראה, הוא ראה קריאת ים סוף, הוא ראה מלאק, ואחלוש יהושע. הוא לא אמר, טוב, אז מה אכפת לי? נלחמים שם שתי אומות שלחמו. הם ביניהם שיהיה מה שיהיה, מה זמן אותי? לא, הוא למד מוסר. מכל דבר בעולם צריכים אנחנו להתבונן ולהפיק מזה מוסר לעצמנו. ולא אמר, בסדר, קרה מה שקרה. ומי שיש לו עין טובה, מבין כל מה שמתרחש בעולם לפי שכל התורה. סיפרתי בזמנו סיפור שממש מי שמתבונן בזה זה הפלא ופלא. לפני יותר מ-100 שנה, נשמע טוב, הייתה מלחמה בין רוסיה לטורקיה. הייתה מלחמה פורסמת בדרדנלים וכו'. וראיתי מובא סיפור על רבנו חפץ חיים זצ"ל, אותו קדוש וטהור. מה? אומר, היה שם אחד עיתונאי שנסע לסקר מה שאומרים, מה שקורה במלחמה. בתוך הדברים כותב אותו עיתונאי שהוא מתבונן ורואה דבר פלא. אם יש מלחמה בין הרוסים לטורקים והמלחמה היא מלחמה חזיתית, חיילים נלחמים זה בזה, פנים אל פנים, מה שהיה לפני 100 שנה ויותר, מי מנצח? הרוסים. ואם זה מלחמה של הפגזות אחד על השני, יורים אחד על השני, יורים בקשתות, יורים בזה, מי מנצח? הטורקים. אז מה זה? זה דבר פלא. כל פעם אלה מנצחים פה ונצחים פה. סיפרו את זה לחפץ חיים, הוא אומר, מה זה? זה כתוב בחומש. הוא אומר, בחומש? איפה כתוב? מלחמת רוסיה, טורקיה? לא שמענו מעולם. הוא אומר, כן, זה כתוב. מה הברכה שנתברך עשיו? על חרבך תחיה. מלחמה, פנים אל פנים עם חרב, מי מנצח הוא? ומה היה עם ישמעאל? מה היה? רובה קשת, וישם עמו, והיא רובה קשת. בצליפות, ביריות, מרחוק אחד על השני, מי מנצח? הוא.
אז מה אתה רוצה? הנה הכל כתוב בחומש, רק צריכים עיניים טהורות וקדושות, כמו של החפץ חיים, הכל כתוב. ואומרים בשם רב חיים שמואלביץ זצ"ל, תראה, מה זה ויהיה השם עמו ויורה וקשת? יש בחור נתן לו סייעתא דשמיא. השם איתו, מי זוכה לזה? מה עשה עם זה? נהיה שודד, נהיה רובה קשת, חזק ברוך. נותנים לך עזרה מן השמיים, נותנים לך סייעתא דשמיא, לאיפה אתה מפנה את זה? להיות שודד דרכים, להיות רובה קשת, במקום שתהיה עבד השם. ככה, קיבל, אבל איפה הוציא את זה? עד היום הזה. טוב, איך אמרו, הם ביניהם, מלחמה ביניהם, בסדר, מאחלים הצלחה לשני הצדדים. על כל פנים, אבל מה שאנחנו צריכים ללמוד מוסר, מיתרו, מהאישיות הזו, איך זכה, ובא, כשבא, זכה, זכה לכל הכבוד הגדול הזה, זכה לעלות ולהתעלות, כמו שראינו, עד שיתר פרשה אחת בתורה. למה? מאיפה הוא למד את זה? הנה תראו מה שהוא אומר. כשהוא מדבר איתו, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעו ולמצרים, על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, ויצילם השם. כן? אז מה אומר לו פרעו, מה אומר לו יתרו? מה? שומע את כל מה שמשה רבנו מספר לו, את כל הפלאות, את כל הניסים, את כל המכות וכו'. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מה התשובה, מה עונה לו פה יתרו, מה הוא מתכוון בדיבור שלו? אתה ידעתי, הוא באמת יודע, הוא הכיר את פרעו, היה מהיועצים שלו. מה הוא מתכוון? אתה ידעתי, עכשיו אני רואה, כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מה פירוש המילה זדו? מה מונח פה? מה הדיבור פה? מה ההבנה פה? אומר התרגום, תרגום אונקלוס, התנא, הוא היה תנא, הזכרנו שהוא נזכר בברייתא במסכת בבא בתרא דף צדיק ט'. כאן ידענה, אומר התרגום, עכשיו אני יודע, הרי רב השם גדול, גדול, לית אלוהה בר מיני, אין יותר אלוהים, רק בורא עולם, אשר הבל הבלים, לית אלוהה בר מיני, הרי בפתגמה, בדיבור, בתוכנית, במחשבה, דחשיבו מצראה למידן ית ישראל, באותה תוכנית, באותה מחשבה, באותו רעיון, שהמצרים הרשעים הללו רצו לדון את ישראל, ככה בא דנינו, בזה בדיוק בורא עולם דן אותם והעניש אותם. וכך אומר גם רש"י, בדבר אשר זדו עליהם כתרגומו, באותה מחשבה, באותו זדון, באותה תוכנית מרושעת, באותו אכזריות, בזה הוא שפט אותם. מה? וכך אמרו גם כן במחילתא, דרשו רבותינו במחילתא במדרש הלכה על ספר שמות, במה שחשבו מצרים לאבד את ישראל, בזה נפרע מהם המקום. לכך נאמר, כי בדבר אשר זדו עליהם. מה הביאור בזה? מה הכוונה? כמו שראינו בתרגום גם כן. הכל הולך בכלל, בקו, מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. אבל כאן נתחדש עוד דבר. לא רק בהנהגה, בפועל, במעשה, מה שמצרים עשו לישראל, בזה הקדוש ברוך הוא שילם להם מידה כנגד מידה, אלא גם בתוכניות, גם במחשבה. מה שהם חשבו, מה שהם תכננו כנגד ישראל, גם בזה נענשו. למה? כי אומרת הגמרא, מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. לא מצרפה למעשה, ויש בזה אריכות, לא ניכנס בזה. אומרים תוספות שמה במסרת קידושין דף למתת, נכון, זה דווקא בישראל. אבל באומות העולם, מביאים ירושלמי, גם מחשבה רעה של גוי מצרפה הקדוש ברוך הוא למעשה ויעניש עליה. יעניש עליה כאילו עשה, אפילו בסוף לא עשה. אבל היה לו תוכנית, היה לו מחשבה, היה לו את הרעיון הזה. כך עם תוספות. אמרו התוספות, מביא את זה פה, שגם במחשבה רעה הקדוש ברוך הוא מצרף אותם למעשה ומעניש על הדבר הזה. אז אומר, פה המפרש אומר דבר נפלא מאוד. כדאי להסתכל בפנים. אמרו רבותינו, שלושה יועצים היו לו לפרעו. פרעו הרשע, היה לו יועצים שהם התייעץ איתם. יתרו, איוב, בלעם הרשע. כל אחד קיבל את המנה שלו, עכשיו לא ניכנס בזה. אמר, כתוב בגמרא שם, במסכת סוטה, הווה נתחכמה לו. כך הוא אמר, בהתחלה, כשראה שעם ישראל גודל וגודל וכו', הווה נתחכמה לו.
מה זה? אומרת הגמרא ככה, בתחילה חשבו לדון אותם באש, אחר כך אמרו לא, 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 בחרב גם כן לא, בסוף מים. אז מה היה בסוף? אמרו, נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו מביא מבול לעולם, וכך אנחנו נעשה. ומביא פה מהזוהר, איוב מבעלי עיתה דפרעו הווה, הוא היה מבעלי העצה, מהיועצים של פרעו. וכד איוב, וכד קם פרעו עלי יהודי ישראל, וכשהוא רצה פרעו הרשע חלילה להמית את ישראל חס ושלום, בא לקטללון, רצה להמית אותם, להרוג אותם. אמר לאיוב, לא, אל תעשה את זה, לא כדאי. אלא מה? תול מהם ממונם, תיקח את הממון שלהם, אני חשוב כמת. הם עשירים, יש להם כל טוב סלע, את זה תיקח מהם. וגם שליט על גופיהון בפולחנה קשיה. זה דבר אחד. דבר שני, תשעבד אותם בשעבוד גופני, כמו שהיה השעבוד של מצרים, האכזריות, שכל אחד ואחד, הרמיסים למען ענותם וכו'. ולא תקטול להון, אבל להרוג, אל תהרוג. זה לא, זה לא. ככה נתן עצה, אומר הזוהר הקדוש, לפרעו. ממונם תיקח, זה גם כן עניות, עניות זה מיטה. וגם, בתשעבד את הגוף, תשבור אותם, עבודת פרך המפרך את גוף ונפש, זה כן תעשה. ככה נתת העצה. אמר לו קודשא בריךו, שמעתי את העצה שלך. חייך באותו דינה, מה שאתה קבעת לישראל, אתה בעצמך איוב תקבל. כן? מה כתיב באיוב? מה מי שלומד שם באיוב פרק ראשון, מה היה כתוב שם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלח נא ידך וגע אל עצמו ואל בשרו, אבל לא תמית אותו. שילם בבניו, שילם בבנותיו, שילם בממונו, שילם בגופו. מת? הוא לא מת. מה? אתה תכננת כך? תקבל כך. במה שנתת את העצה, בזה נפרע ממנו. עד כדי כך שאמרה הגמרא במסכת חולין, שמשהו נשאר בחיים היה בגדר נס. בגדר לשבור חבית ולשמור את ינה. כל מה שכתב, פילח כבדו וכו' וכו'. למה? אתה אמרת עצה כזו. הביבי, יש חשבון, מידה כנגד מידה. לא להרוג, אמרת לא להרוג. שיבוד, סבל, מכות, הכל. ממון, בדיוק כך. הפסיד את ממונו, הפסיד את בני משפחתו, הפסיד הכל, גופו, הכל. משפט הולך ככה. אז מה רואה? אומר פה המפרש, שרואים שהתוכניות הזדוניות שהיה של היועצים וכו', כל מיני אופנים איך להשמיד את ישראל, אם בחרב, אם באש, ליטול ממונם, לעבידם בעבודת פרך. בסוף מה הייתה? זה היה דיון, ישבו היועצים עם פרעו, הוא לקח את היועצים שלו. מה היה המסקנה? לדון אותם במים. מה? זרקו אותם למים, בזה נתפטר מהם. לא באש ולא בחרב וכו' וכו'. מי ישב יחד איתם? יתרו, גם הוא היה מיועצים. הוא ישב איתם. שמע את התוכניות, שמע מה שהם רוצים לעשות. כן? הוא היה יחד במועצה עם פרעו. והנה, עכשיו שבא משה רבנו, מספר לו את כל מה שקרה. מה עשה? כך משה אומר לו, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעו ולמצרים על עדות התלאה אשר מצאתם וכו' וכו'. אומר, הוא מפרט, מפרט לו את המכות, דם, צפרדע, כינים, ערוב, כולי וכולי, כל הדצה חדש וכולי. ואיך פרעו פתאום תפך דעתו ויצא להילחם ישראל אחרי שהוא שלח אותם. הוא אמר, לא, נרדוף אחריהם, נספוץ אותם, נראה נעשה לו, נהרוג אותם וכולי וכולי. כן? ולקח איתו את כל הצבא, חיל, חילו, רכבו, פרשיו. והנה תראה, תתבונן, תראה שם, כמו שאמרו רבותינו, פלא פלאות. כל התוכניות שהם תכננו, הם קיבלו בחזרה. כל מה שהם רצו, הכל היה מכוון. הנה, היה מהומה, המם אותם הקדוש ברוך הוא. רדפו אחרי ישראל בתוך המים, כל הניסים שנעשו בקריאת ים סוף, הכל היה שם. רואה יתרו, רואה, בעליל, כל מה שתכננו המצרים, היועצים יחד עם פרעו, בדיוק בא עליהם, בדבר אשר זדו עליהם, אפילו מה שלא יצא בפועל, רק המחשבות, כי אמרנו שבגוי, גם הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה ומעניש על זה, כן? הם נידונו, רצו לדון אותם בחרב, נהרוג אותם, קטלה, נהרוג אותם בחרב, כן? אז מה?
למכה מצרים בבחוריהם. מה דרשו רבותינו? מי הרג את המצרים? הבכורות שלהם. כששמעו הבכורות, כך אומר במדרש, כששמעו הבכורות שכך הגזרה, שבכל בית של מצרי הבכור ימות, והיו הרבה בכורות, הרבה ממזירים וכו' וכו', כידוע, לא נאריך בזה, אז אמרו, מה? מה יחזי דדם סום הכתפי מדם ידידי? הבא להורגך, שכם להורגו. ואם כן, אנחנו נעשה את זה, וקמו הבכורות והיכו את המצרים מכה נוראה. אמרו רבותינו במדרש, נידונו בחרב, אמרו בילקוט שמעוני, הבכורים במצרים הרגו באבותיהם המצריים 60 ריבו. שומע? כנגד מה שהם רצו לעשות לישראל, לדון אותם בחרב. הנה, הם קיבלו בחזרה. מה שווה רעה בגויים מצרפה למעשה, מידה כנגד מידה. מה אמרו? אש! אולי נדון אותם באש. אמר להם קדוש ברוך הוא יפה, גם אתם תקבלו באש. הנה, באש מתלקחת בתוך הברד, תהלך אש ארצה. כן, בקריאת ים סוף, וישקף השם אל מחנה מצרים בעמוד אש וענן. מה הכוונה? בעמוד אש וענן, מה הכוונה בזה? אז תראו שם בתרגום, תרגום מיוחס ליונתן, מפרש, מעתיק אותו פה, ועוד דקלון, ציץ עליהם, הקדוש ברוך הוא ברוגז, בחס עליהם, ועל המחנה של מצרים, בעמודה דאשה, בעמוד אש, למיר מעלוי גומרין דאישה, להטיל ולהשליך עליהם, גומרין, גומרין זה גחלים של אש, זה לא סתם היה עמוד אש שהאיר את הלילה, העמוד הזה היה מטיל עליהם גחלים של אש, וכך אומר בתרגום ירושלמי, ברמה עליהון, זרק עליהון, נפתה ואשתה, נפט ואש. אתה מבין? אז תתאר לעצמך מה שקרה שם. כן? נפרו מידה כנגד מידה. מה אמרו? נשעבד אותם, ניקח את ממונם, אני חשוב כמת. מה אמרו רבותינו בזוהר? בואי נצלו את מצרים, אומר הזוהר הקדוש, נטלו כל ממונם ורכושם, ואמרה הגמרא בברכות, ועשו את מצרים כמצודה, שאין בה דגן, כמצולה שאין בה דגים. רוקנו את מצרים לגמרי. בדיוק מה שתכננו, קיבלו. בלי לחסר פרט אחד. מי רואה את כל זה? מי שומע ובדק וראה? יתרו. יתרו. אני אומר, אני הייתי בתוכניות, אני שמעתי, יש לי הקלטה, כל מה שהם דיברו ביניהם. אז עכשיו הוא רואה בדיוק. כל מה שעשו וכל מה שתכננו חזר בדיוק, קדוש ברוך הוא פרה מהם עד הסוף. עכשיו הוא אומר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו, מה אמר תרגום שקראנו? בפתגמה דחשיבו, מה שהם חשבו, מה שהם תכננו על ישראל, קיבלו, מה דחשיבו מצרים למידן, ית ישראל בדנינון. זה מה שאמר המכילתא, במה שחשבו לאבד את ישראל, בוא נפרע מהם. גם על המחשבה, לא רק על הפועל, מה שהם עשו בפועל, שעשו את הגזרות הקשות והשעבוד וכו' וכו', זרקו את התינוקות, אלא גם על מחשבה, זה נורא נורא עוד מה שכתוב פה. פה אנחנו לומדים דבר נורא, מה פירוש הדבר מידה כנגד מידה, וכמה צריך להיזהר. בדברים האלה עד קצה האחרון. אדם אומר, אני אעשה כך, אז מה? או, מידה כנגד מידה לא בטלה. מי שהולך בקו של חנינה, בקו של חסד, בהתנהגות לפני משורת הדין, הוא עושה לעצמו. כמו שאמרו הדרשנים, כל מה שאדם עושה, לעצמו עושה. אל תתלה באחרים, אל תתלה באחרים. תתנהג בחנינה, תתנהג בחסד, לפני משורת הדין, בוויתור. אז גם אתך התנהגו. אפילו חלילה, מגיע לו כך וכך וכך וכך. אבל סוף סוף, ההנהגה שלו, לפנים משורת הדין, הוא מוותר, אז מוכרחים ללך איתו בהנהגה של ויתור. בורא עולם קבע קו בבריאה, מידה כנגד מידה לא בטלה. אדם שילך חלילה ביד חזקה ובאזור הנטויה, ידע שלעצמו הוא עושה, לעצמו הוא עושה, ולא יתפלא אחר כך, לא יתפלא אחר כך. ויש על זה סיפורים ועובדות מלא מלא, גם מהם דיברנו בשורים שעברו, איך שהחפץ חיים זצ"ל היה מתאר מה שהוא ראה בעיניו במשך שנות חייו הארוכות, איך? אפילו עבר שנה, אפילו עבר 20 שנה, אבל בסוף מידה כנגד מידה לא בטלה. לכן צריך להשגיח בדבר הזה. אדם שקונה לעצמו מידת החסד, מידת הרחמים, מידת החנינה, לדון לקו זכות, לדון לקו זכות. הרבה פעמים אדם רואה, אבל נדמה לו שראה, נדמה לו שראה. סיפרנו על זה הרבה עובדות,
שהוא ככה חשב, כך ראיתי, אבל לא הווה דן את כל האדם לקו זכות. אם אתה תסתכל על כל הצדדים, על כל המהלכים, תוכל תמיד למצוא לקו זכות, ולמעשה את עצמו הוא דן. כשם שדנתוני לקו זכות, כך ידונו אתכם מן השמיים לקו זכות. כמו שהגמרא מביאה שם במסכת שבת, קכ"ז, את כל העובדות שהיו שם. מפה רואים איך צריך להיות. המידה היא בדבר אשר זדו, כך נענשו. זה מוסר השכל של יתרו בא ומאשר ומלמד אותנו איך לקנות מידות טובות, איך לקנות ההנהגה הנכונה בין אדם לחברו. אמרנו הרבה פעמים, אנחנו לא גרים יחידי באיזה אי בודד, מוקפים מאנשים מהבוקר עד הערב, מהערב עד הבוקר. אם זה בבית, אם זה שכנים, אם זה חברים, אם זה בעבודה, אם זה בלימודים. תמיד, אז יש לך, תמיד הוא פוסק לחומרה, הוא ככה והוא ככה והוא ככה. הביבי, אתה דן אחרים, אתה דן את עצמך. תלך בחנינה, תלך באהבה, תלך בחסד, תועיל לעצמך בשני עולמות. זה מלמוד מוסר השכל גדול פה, והוא ראה את זה יתרו, ראה איך בורא עולם, גם את המחשבות שהם תכננו, נעשה באש, נעשה במים, נעשה פה, נעשה פה. הכל נתקיים ולא נפל פרט אחד, הכל נתקיים. זה מוסר השכל גדול, הוא בא, למד ולימד. הוא בא, אנחנו שומעים, אנחנו רואים מה מתרחש בעולם. להגיד, בסדר, יהיה ככה, מה מעין אותי? לא, הכרעתי אומות, אין יושב ואין עובר, למה? אמרתי, תלמידי מוסר, תלמידי מוסר, רעידת אדמה ביפן, ישב החפץ חיים ועשה רעש גדול בישיבה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? סתם? סתם? לא תאו ברא, לשבת יצרה. אדם שיחריב את ביתו, איך זה? בורא עולם ברא את זה, נכון, כמר מדלי וכו', אבל בכל זאת זה בריאה. להחריב את זה, להרוס את זה, שיש שם צונמי, שיש שם חורבנות כאלה. יש כאן משהו, יש כאן דיבור. אז מי שלומד, טוב מאוד, ומי שמתעלם, השם ישמור ויציל, לא רוצה להמשיך. לכן זה מוסר השכל לכולנו, להתבונן ולראות. ומגפה, כל הערב אנחנו פללים בערבית, מה אנחנו אומרים? צלי מדבר, מגפה, מה זה מגפה? יש כל מיני סוגי מגפות. שמעתי מאדם גדול שאמר, יש מגפה, השם ישמור ויציל. איזה מגפה? תאונות דרכים. מה השבת? תאונות דרכים זה לא מגפה. דווקא אם זה מחלה כזו, מחלה כזו. כל יום בעוונות הרבים אתה יכול לשמוע, זה נפצע, זה ככה, זה ככה. אין יום, אין יום. מה הביור בזה? מה הביור בזה? חכם יהודה זצ"ל היה אומר, רב צדקה, שאם היה היום סנהדרין, ואמרו לי גם את זה בשם רבנו הסטייפלר, כך אמר לי חכם אחד, היו מוצאים הוראה. אין נוסעים במכוניות פרטיות. או באוטובוסים, או על חמור. שמעת פעם שחמור עושה תאונה? לא שמעתי. כמה שהוא חמור, אבל הוא לא עושה תאונות, לא שמעתי. חמור נכנס בחמור, אני לא שמעתי. מה? זה ייקח יותר זמן. מה, לנסוע באוטובוס? אני נוסע ברכב שלי, על 280 אני נוסע, אתה מבין? אז מה, טייס. כן, אבל תראה מה יוצא. תראה מה יוצא. אז ייסעו, ייקח עוד זמן, ייקח עוד חצי שעה, ייקח עוד שעה, אבל נשארים בחיים. אם היה יד בדין תקיפה, כך הוא אמר. אמרו לי זה גם בשם רבנו הסטייפלר זצ"ל. מה זה? תראה מה קורה. פצוע קל, מה זה פצוע קל? מה זה פצוע קל? שקיבל איזה שריטה, שקיבל איזה נקע, ושמים לו איזה משחר, ביוד, ותחבושת, שם ישמור. פצוע קל פירושו שאין לו סכנת חיים. איבד יד, איבד רגל, איבד עין, השם ישמור. זה פצוע קל. אני לא רוצה לדבר יותר על זה. זה לא מגפה? זה גם כן מגפה, תראה מה קורה. לא רק המגפה המפורסמת, סין וכו'. אלא כל הדברים הללו, כל הצרות הללו, אדם שאומר את זה, יאמר את זה בכוונה, יאמר את זה בתחנונים, לעצמו ולבית ישראל. על מי מתפללים? מבקשים את כל הדברים הללו. רק עליו? מה עם כל בית ישראל? לך תראה. החכם מנשה בכותל היה בוכה, צועק מקירות ליבו, מזעזע את הציבור. זה בית חולים? זה בית מטבחיים? כך היה צועק. כמה ניתוחים היום היה? אתה יודע? איפה אני יודע? לך תדע, בית חולים כזה, בית חולים כזה, בית חולים כמה ניתוחים? צריכים לעורר רחמי שמיים, איך? אנחנו מתפללים, אבל לא שאומר מילים. שיהיה מונח בתפילה, צריכים הגנה, צריכים זכויות. כל תפילה שלנו יכולה לפעול עצומות. כשאדם אומר זה בכוונה, אומר זה בתחנונים, אומר זה מכל הלב, אז זה פועל, לא מילים בעלמא. זה רבותינו תיקנו, תודה רבה. זה רבותינו תיקנו, שאדם ידע את הדברים הללו. זה מוסר השכל. עכשיו נלמד עוד מיתרו. אומר רבנו החפץ חיים דבר נפלא מאוד. הוא בא. יתרו, אומר, נשמה, הוא בא, ותשמעו מה שהוא מדבר. מהדיבור שלו אנחנו לומדים הרבה הרבה. הוא בא למשה רבנו ואומר לו בהמשך הפרשה,
הוא רואה איך משה רבנו מתנהג, באים ממחרת, בישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. באו מהזריחה, זריחה לפי השיטות הכי מקדימות, אתה מבין? עד הבוקר ועד הערב, עד הערב אשקי עד רבנותם. אתה מבין? עומדים על משה רבנו, לא אחד ולא שניים, כל בית ישראל. וירא חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך, וכל העם ניצב עליך, מהבוקר עד הערב? מה זה? רגע אחד, מה זה? הכל הזה? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. אני צריך ללמד אותם, יצאו ממצרים, בשעבוד הנורא, מה למדו שם? מה היה להם? איזה גיהנום עבר להם? אז אני צריך להדריך אותם, ללמד אותם וכו'. אם יש משפטים, דיני תורות וכו'. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. נבול, טיבול וכו' וכו'. ונותן לו את העצה, ועשרים מאות, עשרה אלפים וכו' וכו', וככה זה. אז אומר, רש"י מביא, לאל, מביא דברי רש"י, אומר, ברש"י מעתיק, ביושב, מה אתה יושב, כך הוא אומר לו, מה הדבר הזה, מדוע אתה יושב לבדיך וכולה, כמלך, אתה כמו מלך, יחיד שיושב ושופט ופוסק וכולי, וכולם עומדים, וכולם עומדים, אתה יושב וכולם עומדים, כך אומר רש"י, שכולם, אתה יושב כמלך וכולם עומדים, והיה הדבר קשה ליתרו, אם אתה יושב וכולם עומדים, אז יש פה איזה מין נגיעה של זלזול, אני יושב, אתה עומד, כאילו אתה נצרח אותי, וכאילו יש כאן איזו פגיעה כלשהו, יש כאן בכבודן של ישראל. והוכיחו על כך, שאמר מדוע אתה יושב לבדיך וכולם ניצבים. ככה אומר הרש"י. ומה הוא אומר לו? אז מה כן? לא תעשה ככה, אלא מה כן תעשה? אומר בהמשך הפסוקים שקראנו, כי יהיה להם דבר שהוא מוכיח אותו. בין איש ובין רעהו וכו', אומר נבול תיבול, לא טוב הדבר, נבול תיבול, מה כתוב פה? אומרו רבותינו שיתרו אומר למשה רבנו, והזהרת את הם, את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. מה מתכוון כאן, מה מונח כאן בדיבור הזה שאומר לו יתרו למשה רבנו? והזהרת את הם, את החוקים, את התורות. מה זה? אמרו רבותינו במסכת בבא מציעא, שכל הפסוק הזה סובב סביב דבר אחד. תתבוננו, נתבונן אנחנו ביחד. מה מונח בפסוק הזה שיתרו אומר למשה רבנו? על המצוות שבין אדם לחברו. הכל על הקוטב הזה סובב, על הציר הזה. תנא רב יוסף. לימד אותנו המורה הרב יוסף הקדוש, מה הוא מלמד אותנו? והודעת להם, כך אומר הפסוק, והודעת להם, כן, מה זה? והודעת להם, את, זה בית חייהם, את הדרך זה גמילות חסדים, אשר ילכו זה ביקור חולים, בא זו קבורה, את המעשה זה הדין, אשר יעשו זה לפנים משורת הדין, ככה דורשת הגמרא במסכת מציעה, מילה מילה מפרשים, מה התכוון יתרו בדיבור הזה שהוא אומר לו למשה רבנו. אומר החפץ חיים זצ"ל, מה אנחנו רואים, מה מלמד אותנו פה הפסוק הזה שנכתב בחומש עם הסכמת הבורא יתברך, כל הפסוק הזה שנוסף לחומש על ידי הדיבורים של יתרו, רק מדבר בדברים שבין אדם לחברו, מידות ודרך ארץ, לוותר לפנים משורת הדין וכולי וכולי, להתנהג איתו בחסד, ביקור חולים, כל המבקר את החולה, מחיה אותו. דרש רבי עקיבא, מי שיכול לבקר את החולה ואינו מבקר, כאילו שופך דמים. מה? רוצח אני? את מי רצחתי? שופך דמים, למה לא באתי לבקר? תתעניין, תראה. לפעמים מילה טובה, לפעמים התעניינות, מחיה את השני, הוא לא אומר, מה זה, שכחו אותי, תמיד הייתי יחד איתם, איפה הם, איפה נעלמו? אז תלך לבקר, הלכו בה, זה ביקור חולים. אומר החפץ חיים, תתבונן. כל הפסוק הזה, מראשו לסופו, איך שרבותינו מפרשים אותו, מדבר בעניינים שבין אדם לחברו, מידות, דרך ארץ, לוותר, כמו שהזכרנו מקודם, המוותר מקבל יותר, לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין, על מי זה קי? על מי זה מתייחס?
זה לא מתייחס לדיין. הדיין פוסק לפי הדין. זה מתייחס על הבעלי דינים. לפעמים אני תובע אותו. לא מבטר. חביבי, אם תוותר לא תפסיד. אם תוותר לא תפסיד. דבר זה שייך לבעלי הדינים. לא לדיין. וככה מפרש המהרש"א שם במסכת מציאה. אומר הרב, ככה אומר חפץ חיים, אם את הדבר הזה ילמד את בני ישראל, ידריך אותם, יחנך אותם, שיקנו את ההנהגה הזו, חוץ מהחוקים והתורות שהזכירו מקודם, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כלומר, ירגיל את אותנו, את בית ישראל, בעניינים שבין אדם לחברו, שאדם יהיה, כמו שאמרנו, רך מחמאה מתוק מדבש, בהנהגה נכונה, בוויתור, בחסד, בחנינה, בחמלה, ענייני מוסר, מידות רומיות, לפנים משורת הדין, ומה יהיה? כשאדם מתנהג באופן כזה, מתקדש שם שמיים. מתקדש שם שמיים. רואים, הנה תראה איזה הנהגה, איך הוא מוותר, איך הוא דואג לשני, איך אכפת לו. אז יש כאן קידוש שם שמיים. אשריהם ישראל, כשאדם רואה דבר כזה הוא מתפעל, אשריהם ישראל, מתקדש שם שמיים. מתקדש שם שמיים על ידי הנהגה טובה והדרכים הישרים, אז מה? מה כתוב פה? אומר לו יתרו למשה רבנו, אתה יודע, אם ככה התחנכו ישראל, ואם ככה התנהגו ישראל, כבר יהיה קל להיות שופט, להיות מנהיג, לא יהיה כל היום מהבוקר עד הערב קטטות ומריבות, הוא חייב לי ותביא לי וכולי, כמו שרש"י פירש מקודם. אז יהיה קל לעמוד בראשם ולהיות המנהיג שלהם. ורבותינו אמרו, כמה מקומות הזהירו על הדברים הללו, בהרבה מקומות אומר החפץ חיים, שצריכים אנחנו להתנהג בהנהגה הזו, בפרט מן דמתקרא בן תורה, מי שלומד תורה, אז יש אצלו הנהגות יותר מלפנים משורת הדין. כמו שפעם הבאנו במסכת בבא מציעא אותו סיפור עם הפועלים, הסבלים שלקחו את החביות של אותו חכם ושיברו לו אותם. אז טוב, הפסדתם לי הפסד גדול, כמו שאומרת הגמרא שם בדף פ"ג, הפסדתי הפסד גדול, שברו לי את כל החביות של יין. מה? אמרו לו, רגע, רוצים לעשות לך דין תורה. מה דין תורה? אתם שברתם את החביות, עושים דין תורה? הלכו, כן, באו אצל החכם, רב, המורה, רב הקדוש, אמר להם, מה אתם רוצים? מה המחלוקת? מה כאן הוויכוח? אמר, שכרתי את הסבלים ושברו את החביות שלי בפשיעה, מוסיף רש"י. יש לפעמים באונס, קרה לו אונס, מה יעשה? פשעו, לא התנהגו כמו שצריך, היה צריך לשמור עליהם היטב היטב. טוב, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? אנחנו רוצים משכורת, אנחנו רוצים לאכול. טוב, מה, אני חייב לכם משהו? שיברתם את החביות, תלכו לכם, תמשלם, אני לא תובע אתכם. לא, אמר לו, כן, תן להם את המשכורת שלהם, תן להם את האכילה שלהם. רבי, איפה זה כתוב? באיזה שולחן ערוך זה כתוב? לא מצאתי את זה בחוש משפט, מסימן א' עד סימן ת', פתחתי ולא מצאתי, איזה חיוב יש בזה? אני צריך לשלם להם? מכות מגיע להם, מה אני צריך לשלם להם? שברו לי את החביות בפשיעה, לא באונס. הוא אומר, כן, תבטל, למען תלך בדרך טובים. כך הנהגה צריכה להיות, אתה חושב שיפסיד? לא יפסיד. לא יפסיד, אותו חכם שוויתר לא יפסיד כלל ועיקר. הוא שאל אותו, רב, איפה זה כתוב? הוא אומר, זה כתוב בספר משלי, בהנהגה של בן תורה, של להיות ותרן. אני צריך לשלם לו על העבודה שלו, שהוא עבד כל היום כולו ושבר לי את כל החביות, הוא צריך לשלם לי כפל כפליים. לא, למען תלך בדרך טובים, לא תפסיד, אומר הרב, אפרת בן תורה, צריך להשתדל שיהיו מעשיו מתוקנים, שלא יצא חס ושלום חילול השם, יגידו, תראה ככה הוא עושה, ככה מתנהג, זה לא הולך ככה. ואומר הרב, מוסיף פה, ועל ידי לימוד התורה, כשאדם בא לשיעורים, אדם לומד תורה, לומד מוסר, בבית, בשיעור, בכל מקום שהוא, יבוא האדם לכלל המידות הטובות, ואומר, זה מונח בפסוק של יתרו שלימד אותנו, והודעת להם את הדרך ילכו בה. מה זה הדרך? ולמדת להם את הדרך ילכו בה. מה זה הדרך בה הידיעה? אומר, הדרך הידועה והסלולה, כבר יש לנו דרך מקודם, מי סלל אותה? אברהם אבינו. מה המידה של אברהם אבינו? חסד לאברהם. השריש בלב הנבראים להיות חסד. הראשון, עד כדי כך שכל היום כולו עומד ומתפלל על מי? על סדום. סדום הרשעה, מה שדיברנו בשורים שעברו הרבה. היו שואלים אותנו, סדום? המרושעת, האכזרית, איזה חוקים? יפה שעה אחת קודם לחות אותה מן העולם. אבל אברהם לא. ואולי יש מאה, ואולי יש, ואולי ואולי ואולי. למה? הנהגה של חסד. ידעתי כי למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם.
ואומר החפץ חיים, מבלעדי תורה, אם אנחנו לא ילדנו את התורה, שולחן ערוך, לימוד מוסר, היינו מגששים באפלה ועלול לנטות מן הדרך הישרה. בלי הנהגה של תורה, כמו שראינו את הסיפור עם המורה רב וכו', אדם בקלי קלות, בשביל פרוטה אחת, זה יכול לסנבר אותו, יכול להטעות אותו. אבל כשהולך בדרך תורה, בדרך הנהגה, בדרך המוסר, אז אומר הרב יכול להינצל מכל המכשולים. זה מה שאמר דוד המלך עליו השלום. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. מה האור? מה המאיר? מה דבריך? רצון הבורא יתברך. וזה כלל גדול בתורה שצריכים לחזור עליה כל יום. אם אדם ילך בהנהגה כזו של חנינה, של חמלה, של ביטור לפנים משורת הדין, לעצמו הוא עושה, לעצמו הוא עושה. לא ייתכן שאדם יעשה רצון שמיים, יעשה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש, וזה בסוף יגרום לו להפסידים. אין מי ששמע בקולי והפסיד. על זה צריכים לחזור יום יום שעה שעה. כשאדם עושה רצון שמיים, באמת, אני יודע שבסוף יצא מורווח בשני עולמות. איך? הרבה שליחים למקום, אני לא יודע איך, אבל הרבה שליחים למקום, ורואים את זה. מי שמתנהג כך בסוף רואה שיוצא באמת, כמו שהוא אמר פה, לא ייפסד. אין מי ששמע בקולי והפסיד, מה שאמרו רבותינו במדרש דברים רבה פרשה רביעית. זה הנהגה, זה בא לימד אותנו וזה נכתב בחומש, והוזרת אתם את החוקים ואת התורות, מה שקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, והודעת להם את הדרך, הלכו בה, זה לפנים משורת הדין. נכון, יש דין, אבל יש גם לפנים משורת הדין, וכשאדם מתנהג ככה, אם זה בביתו, אם זה עם חברים, יהיה מישהו, זה הנהגה אחרת, וכל מה שאדם עושה, לעצמו יעשה, ובסוף נזכר ומורווח בשני עולמות. דברים אלה ברורים, וזה אגונה מגנה, וזה אצולה מצלה. לא חרבה ירושלים, אלא מפני שהעמידו דבריהם על דין תורה. אין ויתור, אין ויתור, אז הלכו איתם גם כן בהנהגה, שאין ויתור. אבל אם היה ויתור, אם היה כניסה לפני משורת הדין, לא הייתה חרבה ירושלים, כך לימדו אותנו רבותינו. אין מה לעשות, זה כלל הקו של הבריאה, מידה כנגד מידה, לפי איך שאדם מתנהג, ככה הנהגה איתו. אז אם מוותר, מוותרים לו. אז שעברו את החוויות, בסדר, אני צריך לשלם להם, למען תלך בדרך טובים, תהיה טוב, לא תפסיד מזה, בטוח שלא יפסיד. אז נכון קשה, מה, הפסידו אותי, גרמו לי, בסדר, אבל אתה בסוף תרוויח. שני עולמות, לכן להתנהג בדבר הזה, זה אגונה מגנה, זה אצולה מצלה, אנחנו צריכים הרבה חסדים מכל מה שמתרחש בעולם, כמו שפתחנו ואמרנו, שבחור מדבר איתנו, מה יגן עלינו? אם אנחנו נכנס לפני משורת הדין, נלך בהנהגה של חנינה, בהנהגה של חסד, בהנהגה של ויתור, אז גם איתנו יתנהגו ככה. זה פתח תקווה נכבד מאוד, השם יעזרנו, נזכה כולנו לגאולה שלמה, יציל אותנו כשבחור מכל דבר רע, יהיה בשורות טובות, ישועות ונחמות, אנחנו וכל זרענו.